השבוע בעזרת השם אנחנו מתחילים חומש ויקרא. חומש ויקרא עוסק ברובו ככולו בנושא של הקורבנות. קורבנות זה מלשון קוף רש בית, שורש קוף רש בית, לשון התקרבות, שאדם מתקרב למי? לקדוש ברוך הוא. הקורבן בעצם מקרב את האדם לקדוש ברוך הוא. אבל איך? רבותינו אומרים, אם אדם כתוצאה מזה שהוא מקריב את הקורבן, הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. איך? אדם צריך להרגיש שבעצם מה שעשו לקורבן ומה שעושים לו לקורבן, כך בעצם היו צריכים לעשות לו. ושחט, כאילו היו צריכים לשחוט אותו. לזרוק את הדם, כאילו לזרוק לך את הדם. אם אדם מרגיש ככה, ואז על ידי הקרבת הקורבן מגיע וידוי, חרטה, אז בעצם זה אין והגפן באין והגפן. זה דבר חשוב, דבר טוב. אבל אם אדם, מה שנקרא, רק מקריב את הקורבן, ואיתך זהו, נסתפק בזה. רבותינו אומרים, אין בזה תועלת כל כך גדולה. המגיד מדובנה מביא על זה משל, המגיד מדובנה אומר, משל למה הדבר דומה? משל לזה, לאדם אחד שהיה רואה צון. והרואה צון הזה, היה לו כבשים, עיזים, יום אחד, לקח אותם למראה, ואז אותו רואה צון נח את מנוחתו, היה מנוחת צהריים. כשהתעורר, לפתע הוא רואה, אין, איפה הכבשים, איפה העיזים? סיפרו לו, היה פה הפקח של המלך, לקח, ראה אותם מסובבים, את העיזים, את הכבשים, לקח והחרים אותם. אמרו לו, שאל אותם, מה נעשה? מה אפשר לעשות? אמרו לו, תשמע, גם לפני שבוע היה פה מקרה דומה, בא רועה צאן, הביא למלך איזה תשורה יפה, איזה עוגה יפה, עוגה נאה, ואז ככה הוא ריצה את המלך. ברוך אומר ועושה, לקח היהודי עוגה מקפולסקי, הלך והביא את זה להביא למלך. אבל אמרו לו, תשמע, המלך לא פה, המלך יחזור עוד יום. מה עשה מיהודינו? לקח את העוגה, שם את זה בחדר של המלך, ירד למטה איפה שנעלו את הכבשים, את העיזים, ובא לשחרר את העיזים, את הכבשים שלו, וללכת, לקח אותם. איך שיוצא, תפסו אותו השורים של המלך, מה אתה עושה, חוצפן, גנב, חכה פה, עד שיבוא המלך. הגיע המלך אחרי יום, בא למלך, סיפר לו שלקחו לו את הכבשים, את העיזים, מה זה, נוהגים איתו איפה ואיפה, לפני שבוע היה בדיוק אותו סיפור, שלקחו כבשים, ואז בא מישהו, הביאו גל המלך, ונתנו לו את הכבשים, את העיזים. אמר לו המלך, שוטה שכמותך, מה אני צריך, את העוגה שלך? מה אני צריך את העוגה? אותו אחד שבא ולקחו לו את הכבשים ואת העיזים, אז הוא בא, נתן את העוגה, נכון? אבל יחד עם העוגה, הוא בא ואמר סליחה, התחרט על המעשים, אמר שיותר הוא לא יעשה את זה. אז איך אומרים, שלחתי לו את העיזים, הבאתי לו את הכבשים במתנה. אבל אתה בא, באת ומה עשית? שמת לי את העוגה על השולחן, אפילו לא ביקשת סליחה, לא אמרת שום דבר. מה זה פה? מה אני צריך את העוגה? תיקח את העוגה בשבילך. זה אומרים רבותינו, ככה הם הדברים. קורבן זה מלשון להתקרב לקדוש ברוך הוא, נכון? גם אומרים רבותינו שלמים, זה עושה שלום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל בתנאי שגם אדם מבין שמה שעושים לקורבן ככה הם צריכים לעשות לך. אדם מתחרט על המעשים. לכן אומר הבעל אוהב ישראל מאהבת, אדם כי יקריב מכם, זה קורבן השם. אם אדם מרגיש שכביכול הוא הקריב מעצמו, זה קורבן השם. ריח ניחוח של השם. השם שמח בזה. אדם כי יקריב מכם, קורבן השם. מן הצון, מן הבקר, תקריבו את קורבנכם, זה קורבן שלכם. זה לא שלי. מה אני צריך שישליק? מה אני צריך כבדים על האש? מה אני צריך פרגיות? אני צריך את ההתקרבות שלכם. אז זו המטרה של הקורבן. שאדם באמצעות הקורבן, עם המעשי, עם החרטה, אז הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא. התורה מספרת בהמשך שיש שתי דברים שאותם מקריבים על המזבח, את החלב ואת הדם. זה הדברים שמקריבים על המזבח. למה דווקא את החלב ואת הדם? למה לא דברים אחרים? היינו אומרים אולי את הקרב, את הקרעיים? לא! את החלב ואת הדם. אפשר לספר איזה סיפור קצר, הדבר הזה יובן. היה איזה יהודי מסוים, היה יושב לומד תורה, בעל עסקים, אבל הקדיש שעתיים ללימוד תורה. יום אחד, חזר לביתו.
אמרה לאשתו, איי איי איי, חבל לא הגעת שעה לפני כן. היה פה איזה איש עסקים, רצה לעשות איתך איזה עסק. חבל, אם היית פה, היית סוגר איתו עסק. אמר לה, למה לא קראת לי? ויבוא פעם הבא מישהו, תקראי לי. מי יודענו, יום למחרת, הלך לבית המדרש. אחרי שעה של לימוד, בא הבן. אמר, אבא, אבא, תבוא, אמא אמרה, קוראים לך, תבוא מהר הביתה. איך שהוא בא? עומד שם איזה בעל חוב, הוא אומר, תשמע, זה לא בסדר, אתה חייב לי הרבה כסף, כמה זמן? אותו יהודי התנצל, אמר לו, אתה צודק, כרגע אין לי, אני עוד חודש, עוד חודשיים, אני אתרגל, אני אביא לך. אחרי שהוא הלך, אמר לי אשתו, איי איי איי, חכמה שכמותך, אתמול שהיית צריכה לקרוא לי, לא קראת לי. היום שבא זה היהודי שאני חייב לו כסף, והיית צריכה להגיד, תשמע, הוא לא נמצא, קראת לי? בדיוק ההפך. אומרים רבותינו, יש לאדם שתי כוחות. יש את הזריזות ויש את העצלות. הקדוש ברוך הוא נטע בנו את הזריזות למצוות עשה. זריזים מקדימים למצוות, תזדרז, תזדרז, תזדרז. אבל אם יש עבירות, לא תעשה, זה כוח העצלות. ואברהם כבד בכסף ובזהב. על פי הדרש, כיפה שהיה קצת כסף, זהב, אברהם כבד, עזוב, נו, תבוא מחר, תבוא מחר. אבל מה אנחנו עושים? עושים בדיוק ההפך. איפה שיש כסף, או לא עלינו עבירות, ישר רצים, רצים מהר, מהר. איפה שיש מצוות, לא נורא, אם אין תפילה בנץ, יהיה בניינץ. מה זה ניינץ? תשע. לא נורא, עוד קצת, עוד יותר מאוחר, אז זה, לא, לא נורא. בגלל שפגענו בשני דברים האלה, בכוח הזריזות ובכוח העצלות, אנחנו מגריבים את החלב ואת הדם, שהם כנגד שתי הדברים. החלב, שזה השומן, החלב כשומן, זה כנגד מידת העצלות, שלא התעצלנו במידות או לא תעשה, והדם, שזה הרוטה החם, כנגד המצוות, כנגד מידת הזריזות, שלא הזדרזנו במצוות תעשה. לכן מקריבים את החלב ואת הדם. זהו, הקורבן כדי שנתקרב לקדוש ברוך הוא. איך? על ידי תיקון המידות, על ידי הכרה בחטא. שאנחנו מכירים בחטא ומקריבים את הקורבן, אז הדבר הזה רצוי לפני הקדוש ברוך הוא. שמזכה אותנו בשפע טובה וברכה, כל הברכות הכתובות בתורה.